אז שמי אופיר הררי, אני מכפר הרא"ה, נשוי, אב לחמישה, כפר הרא"ה בעמק חפר, מי שלא מכיר. אני מלווה משקיעי נדל"ן בהשקעות נדל"ן בעיקר באנגליה, צפון אנגליה בעיקר. אני גם מרצה בקורסים של נדל"ן בנושא של נדל"ן חו"ל. ביחד עם רועי פרידמן, שנמצא פה בתמונה גם כן, אנחנו מלווים מעל 100 משקיעי נדל"ן עד היום באנגליה. אנחנו גם משקיעים ומושקעים בעצמנו גם כן בנדל"ן. ועושים את הכל מתוך אהבה ואמונה בנושא של הנדל"ן שאנחנו עושים פה. מבדיקה, הרבה מהבדיקות שאני בעצם עושה פה, כשאני שולח אנשים או ממליץ לאנשים על השקעות נדל"ן, זה לא רק מבדיקות שאפשר לעשות חלקם מהאינטרנט, הרבה מאוד נסיעות לחו"ל, לא בזמן הקורונה, בזמנים נורמליים יותר, לנסוע לחו"ל, להיפגש עם יזמים, קבלנים, חברות ניהול, עורכי דין, מתווכים, כל מי שבתחום הזה באמת להיות בשטח ולהכיר את הפרויקטים כמה שיותר ולתת ללקוחות בעצם את הפרויקטים שאני הכי מאמין בהם והכי בוטח בהם ואחרי שבדקתי את כל ההיבטים מסביב. טוב, אז אני אתן איזו הקדמה קצרה בכלל, השקעות נדל"ן, אם זה בארץ, בחו"ל, בכל מקום בעולם, אנחנו מדברים על השקעה שבעצם אנחנו מצפים לשני תשואות בעצם שיש, התשואה השוטפת, הפירותית, שאותה אנחנו רוצים לכתוב כל חודש, ותשואה שבעצם תשואה הונית בעת מכירת הנכס. בעצם יש לנו בכל נכס שהוא איזשהו שילוב של שני הדברים, אני גם נכנס להשקעה שאני יודע מה עלה לי ומה התשואה השוטפת שזה צפוי לי, ויכול להעריך, אף פעם לא לדעת בדיוק, אני יכול לדעת מה היה בעבר, אבל איזושהי עליית ערך. יש השקעות שהן אך ורק עליית ערך, לדוגמה, קניית קרקע, רוב ההשקעות הן באמצע על הציר בין עליית הערך לבין התשואה השוטפת, קצת יותר מוטה לפה, קצת יותר מוטה לפה. אז זה הנדל"ן, מה שדיברתי, וכמו שאתם רואים, כותרת בגלובס, בעצם אנחנו רואים שהמשקיעים בארץ לאט לאט עם השנים, במיוחד בעשור האחרון, אפילו קצת יותר, מחירים בארץ עולים ועולים מדי שנה, המחירים כבר נהיו, רף הכניסה כבר נהיה מאוד קשה, למשקיע ישראלי קשה להשקיע בנדל"ן בארץ, המחיר מאוד יקר, ומאידך התשואה מאוד ירדה, היום אנחנו מדברים על תשואה יחסית נמוכה, מה שבועט את הלקוחות בעצם, בועט את המשקיעים ללכת להשקעות חלופיות, ומי שאוהב את הנדל"ן מוצא את ההשקעות האלה בחו"ל, שמוצאים פה כמובן השקעות עם רף כניסה הרבה יותר נמוך, ועם תשואות כפולות מאשר בארץ, שאפשר לראות עכשיו. כאשר אני בעצם התחלתי לשווק והתחלתי לעניין אנשים בחו"ל, זה מה שאני התחלתי לפני ששיווקתי כמובן לחפש נכס לעצמי, אז זה בעצם התשובות שאני קיבלתי. זה מה שאמרו לי. עכשיו, אני מנסה להבין מאיפה הגיע, זאת אומרת, כל התשובות שקיבלתי, רק אל תעשה. זאת אומרת, אני מניח שבעצם זה נושא, זאת אומרת, זה נובע בעצם מאיזשהו פחד שיש לנו מכישלון, אנחנו לא מכירים את הנושא הזה, אין לנו תוכניות לעשור הקרוב, אנחנו לא מסתכלים יותר מדי קדימה, אין לנו מידע איפה להשקיע, איזה סוג של נכס להשקיע, לא מכירים את החוקים המקומיים בכל מדינה שהיא, לא מבינים את הנושא המיסוי, שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון כמובן, איזשהו פחד מהלא נודע, לא יודעים איך לבדוק נכס מרחוק, איך מנהלים נכס מרחוק, לא יודעים את מחירי השוק, האם אומרים לי נכס ב-200,000 שקל, האם זה מחיר מצוין ולרוץ לקנות, אולי זה מחיר כפול לנכסים דומים באותה מדינה. לא מבינים איך הולך כל תהליך הרישום בטאבו, אם יש בכלל. סיפורים על הקיצות, לא חסרים סיפורים כאלה, ובעצם חושבים שנכון לנו להשקיע רק במה שקרוב אלינו, מה שאנחנו יכולים להחזיק ולהגיע ולגוע, להיכנס לרכב, לנסוע ולגוע בארבע קירות שלנו. זה כל מה שעשו לי עכשיו. למה בעצם אנחנו משקיעים בחו"ל? מה טוב לי כל כך בנדל"ן חו"ל? אז אנחנו יכולים לראות כמובן, כמו שציינתי קודם, המחירים. אנחנו מתחילים עם השקעות, לא צריכים להגיע למיליון או דברים כאלה, השקעות, אני מתעסק באנגליה, 300,000 נכס שרשום על שמך בטאבו, יש לנו מגוון סוגי השקעות, שוק עולה פוטנציאל עליית ערך, כמובן זה לא כל חו"ל זה שוק עולה ופוטנציאל עליית ערך, אבל אנחנו יודעים למצוא בחו"ל מקומות שאנחנו רואים השקעות או כל מיני דברים שיכולים לסמן לנו שתהיה בעתיד עליית ערך מסוימת, כמו שגם בארץ אנחנו רואים רכבות, איך זה השפיע, אז כמובן אותו דבר לראות התקדמויות ודברים שבחו"ל שגם כן יציע לי, שאני מצפה לראות את העליית ערך,
אין לי את הכדור בדולח להגיד בדיוק מה זה יהיה, אני יכול להגיד מה היה בעבר העלייה, אבל אני יכול לצפות לעליית ערך בהחלט. כמובן, תשואה הרבה יותר גבוהה מאשר בארץ, גידול באוכלוסייה, שוב, אני בודק מדינות, בודק מה האוכלוסייה, בודק הגירות, רואה שהכל, שיש פה גידול ויהיה יותר ביקוש. אני אישית אוהב להשקיע במדינה מערבית, לא אוהב מדינות פחות מסודרות, בוא נגיד, אני אוהב שוק מפוקח ושקוף, אישית מעדיף בשביל הביטחון שלי ובשביל הביטחון של הלקוחות שלי, שזה יהיה מעצמה כלכלית וניהול כולל של הנכס, כלומר, שזה לא כמו נכס, כשאני רוכש נכס בארץ, אני המנהל שלו. יש תקלה, יש סתימה בביוב, הסוחר ירים אליי טלפון, אני צריך לדאוג לו. בחו"ל בעצם יש לי בעצם חברת ניהול, שבעצם זה מוריד ממני את הדברים האלה, תכף ניגע בזה טיפה יותר. הרגע, לא נחכה הרבה זמן, בעצם חברת ניהול, אז מה זה בעצם חברת ניהול? היא באה להכניס לי את הסוחר פה בנכס, למצוא את הסוחר, לטפל בכל הנושאים של הסוחר, אני פה בשקף הזה פירטתי קצת יותר מה כל הנושאים החוקתיים, הניהול, כל הנקודות, לא נעבור על זה כרגע, אבל בעצם יש לי את החברת ניהול, היא מטפלת לי מולי בנכס הזה. טוב, אז עשיתי פה בעצם 3 דברים, בעצם מה הכי חשוב לבדוק לי בהשקעה? אז דבר ראשון, כמו שרשמתי, סביבת הנכס, זה מתחיל ברמה של המדינה, ברמה הכלכלית, כמה משברים כלכליים היא עברה בשנים האחרונות, רמה של המדינה, של העיר, של השכונה, של הרחוב, מצב הסוציו-אקונומי שאני הולך לעשות שם. שוב, אני לא הולך לגור שם, אבל עדיין אכפת לי לדעת מה המצב הסוציו-אקונומי, כי אלה יהיו הלקוחות שלי, אלה יהיו האנשים שלהם אני אזכיר את הנכס שלי. מצב ההשכלה שיש שם, בעצם כל מה שקשור בכל הנושא של האזור, של הסביבה, ייתן לי הרבה מאוד מידע. נקודה שנייה זה ניתוח של הנכס עצמו. שנת בנייה, כל מה שקשור בעצם, כל הבדיקות שאני עושה על הנכס עצמו שאותו הציעו לי לרכוש. ונקודה שלישית זה בעצם ניתוח תזרים. בסופו של דבר אנחנו באים לעזור למשפחות, לעזור לאנשים, להתרומם כלכלית, הם צריכים לדעת מה התזרים שלהם, כמה זה יעלה להם, מה הצפי שלהם להכנסות, לדעת לקחת בחשבון מה קורה אם יש בלטם, אם אין סוחר למשל, אם יש חודשיים עכשיו בלי סוחר ויש הלוואות, לדעת איך להתנהל עם כל התזרים של כל ההשקעה הזאת, לראות שכל ההשקעה מתאימה לנו ומקדמת אותנו בעצם למטרה שאותה אתם מגדירים מן הסתם ללקוחות שלכם. טוב, פה שוב, חלק מרשימת הבדיקות שאני בעצם עושה, פירטתי את זה פה קצת יותר, שאני בא לנכס ושאני רוצה לשווק אותו ללקוחות שלי, זה חלק מהבדיקות שאני עושה באופן הסטנדרטי. נקודה, אני לא רואה חשבון, לא יועץ מס, אבל חשוב לדעת, ברגע שאנחנו מסתכלים על חו"ל, זה לא לקחת מה עלה לי הנכס ומה הסחירות, ולדעת מה התשואה. זה ממש לא עובד ככה, צריכים לדעת את כל ההוצאות, זאת אומרת, קודם כל אני מכניס ללקוחות שלי, בעלות הנכס, את כל העלויות, כולל את העלות של המלווה, אם זה במקרה אני או מישהו אחר, אם יש עלות של מס רכישה, אם יש עלות מניח שיש של עורך דין, כל העלויות, כל ההוצאות של העלות של הנכס, אחר כך כל ההוצאות, אם יש לי איזושהי חברת ניהול שאני משלם לה, מן הסתם יהיה לי, אם יש לי עלות של תשלום על החכירה של הקרקע באותה מדינה, אם יש לי מיסים באותו מדינה, אז שוב, לדעת את הדברים האלה, ובסופו של דבר הבאתי את הכסף לארץ, מס הכנסה פה בארץ הוא גם כן חבר שלי, אז יש לנו בגדול, אני לא רואה חשבון, אבל 2 מסלולים, מסלול אחד לפי המס השולי, כל אחד בהתאם להכנסה שלו, שבמסלול הזה אפשר להתקזז על הוצאות, מסלול השני אומר 15% מתקזזים אך ורק על הפחת, זה שוב תלוי במדינה, אני באנגליה, רוב הלקוחות שלי הולכים למסלול השני, תכף אני אסביר יותר. כן, אז למה אני מושקע באנגליה? אז ככה, קודם כל, כמו שאמרתי, אני אוהב מעצמה כלכלית, אנגליה היא המעצמה השישית בעולם, מדינה מערבית מתקדמת, כל המסמכים באנגלית, כלומר, גם אם אני הולך להשקיע בגרמניה, יש לי גוגל טרנסלט ואני יכול להבין, אבל לפעמים כמה מילים בחוזה יכולות לשנות דברים שלמים, אני מעדיף שלא יהיה לי שום פער מידע, גם אם הלקוח לא מבין אנגלית, הוא ימצא בצורה מאוד פשוטה, פה בישראל יש מספיק דוברי אנגלית ברמה גבוהה, אין לו בעיה למצוא מישהו שיתרגם לו, שיסביר לו את הנושאים בצורה הכי מקצועית. אנגליה זה שוק מפוקח ופשוט, אני נכנס לאינטרנט, משלם 3 פאונד, אני רואה שהנכס רשום על שמי בטאבו, לא צריך לסמוך על העורך דין או על מסמכים, או על
יש עוד דברים כאלה גם בעולם. חברות מחקר, אני נמצא במקום שיש לי חברת ציבילס, חברת CBRE, חברת נייטן פרנק, המון חברות שאני קורא מחקרים, אני רוצה להשקיע בשוק סטודנטים למשל, שוק שאני מתעסק בו, אני קורא מחקרים לא של המשווק שמנסה למכור לי את זה וכותב כמה שזה טוב, אלא של חברות בינלאומיות, מחקרים מקיפים וטובים בו. חוקים, שוב, נושא שדיברנו קודם על מס הכנסה, אז באנגליה כל בן אדם יחיד למשל, שיש לו נכס, עד 12,500 פאונד בשנה הכנסה לבן אדם, לזוג סכום כפול, פטור ממס באנגליה. זאת אומרת, אני לא שילמתי שום דבר שמה, לכן זו הסיבה שרוב הלקוחות שלי מעדיפים את המסלול של ה-15%, כי אין להם על שום דבר להתקזז פה, הם לא שילמו שום דבר באותה מדינה. מגורי סטודנטים, אינטרס ממשלתי, שיבואו יותר ויותר סטודנטים, שיעבירו את הסטודנטים מהבתים הרגילים למגורי סטודנטים, לכן יש פטור ממס רכישה. כמו שאמרתי, מחירים סבירים בהחלט, מגוון אפשרויות השקעה שישנם שם, פוטנציאל גבוה לעליית הערך. אם אני מדבר בעיקר על אזור צפון אנגליה, רואים איזשהו תיקון ממשלתי לאזור הצפון, אפליה מתקנת מה שנקרא. תשואה, דיברנו על התשואות בארץ, 3, 4, 4.5%, אם מצאתם משהו ממש טוב, 8 עד 10% אני מוצא באנגליה, אחרי ששילמתי את כל החברות ניהול ואת כל החובות שלי שם, זאת אומרת, זו התשואה נטו שאני יכול להגיע אליהם, בחלק מהמקרים, שוב, זה לא כל אנגליה, כל דבר, בתים אחרים, זה בין 5 ל10% אפשר להגדיר בגדול את ההשקעות שם, שאני מתעסק איתם, כמובן אפשר גם ב2% למצוא, אבל אנחנו מחפשים דברים יותר אטרקטיביים. הפאונד, נכון, השקל שלנו מטבע מאוד חזק, במיוחד בשנים האחרונות, השקל שלנו קונה היום יותר. הפאונד מבחינת, ביחסים של שקל פאונד, הפאונד נמצא בהחלט בשפלד, והחוק הישראלי מבוסס על החוק הבריטי. רכשתי נכס, הערת אזהרה, רישום בטאבו, הכל בצורה מאוד מסודרת, מדינה מאוד מסודרת, חוזים מאוד מאוד ארוכים ומפורטים, דוחות של העורכי דין מאוד מפורטים, ואני מרגיש מאוד בטוח שאני נמצא פה בהשקעות באנגליה. רציתי לתת לכם רק שנבין מה זה אנגליה, איזה סוגי נכסים, איפה האנגלים בעצם גרים, אז יש בעצם את הבתים הפרטיים, שרואים 20% מהאוכלוסייה גרים בבתים פרטיים, יש את הבתי דו, זה בעצם פרטי עם קיר משותף, ויש את הבתי רכבת, גם בית פרטי, אבל רחובות שלמים שגרים בהם. הדירות, מה שאצלנו בארץ כל כך נפוץ, באנגליה זה רק 10% מהבעלי הבתים, מהדיירים גרים בדירות, בדרך כלל הדירות נמצאות יותר במרכזי הערים, במקומות איזה פלח שוק שנקרא young professional, אנשים שסיימו אוניברסיטה, בן אדם לבד או זוג, או לפני שהם הקימו משפחה בדרך כלל, רוצים לגור ליד העבודה, ליד הפאב, במרכז העניינים, שם הדברים האלה. רוב המשקיעים בעצם הולכים או לבתי הרכבת או לדירות מכמה סיבות, אבל הסיבות העיקריות זה עניין של בלאי ותחזוקה בבתים ובבתים די משפחתי, זה הרבה יותר יקר וזה אוכל מה שנקרא מהתשואה שלנו, בתי הרכבת אפשר, זאת אומרת אנחנו כבר יותר, ודירות אנחנו מגיעים לתשואות מאוד יפות. שוב, לא אכנס פה לדברים, אבל רציתי להראות לכם רק סוגי נכסים עיקריים, כמובן, בכל נכס שהוא, בכל השקעה שהיא, בכל דבר יש יתרונות ויש חסרונות. הנכסים העיקריים שאנחנו מתעסקים איתם זה בתים יד שנייה, דומים בארץ. יש בניין משרדים מוסב, שבעצם לקחו בניין משרדים, שהרבה פעמים זה במרכז העיר, קיבלו אישורים והפכים אותו לבית דירות. כמובן, צריך לבדוק מה זה אומר, עד כמה באמת שינו אינסטלציה וחשמל ומעליות, וכמה באמת שינו, או שזה רק משהו קוסמטי. ועוד פלח שוק מאוד מעניין, מעונות סטודנטים. עכשיו, למה בעצם להשקיע? אז רשמתי לכם פה, זה פלח שיש לי לא מעט משקיעים שהולכים דווקא למעונות סטודנטים. בגדול, מחצית מהצעירים באנגליה הולכים ללימודים גבוהים. יש החלטת ממשלה שבעצם רוצים להגיע עד 2030, זאת אומרת, תוך עשור, להגיע ל-600,000 סטודנטים בינלאומיים, לא מדברים על המקומיים שכמובן, רוצים להגיע זאת אומרת, יעד מספרי מובהק שמופיע, שאפשר לקרוא אותו כמובן. מה הם עושים כדי לעודד את זה? כל סטודנט בינלאומי שמגיע לאנגליה, מסיים את הלימודים שלו, בצורה אוטומטית מקבל 2 ויזת עבודה. הסטודנט ההודי, ששוב, זה הגיע מן הסתם ממשפחה
שיכולה לממן לו את כל הלימודים ואת כל השהייה שם, משפחה שהפרוטה מצויה בכיסה ושרוצה חינוך טוב, אז מגיעים מהשמנה וסלטה של אותה מדינה, לומדת שם, אולי הוא יכול גם להישאר, הוא יכול גם לפתוח שם את הסטארט-אפ שלו. שוב, אינטרס גדול שמשרת את כל הצדדים פה. בכלל, ענף ההשכלה באנגליה, אם אני מסתכל על ראשי מדינות, מלכים, אנשים מספר אחד במדינות שלהם, יש 56 שלמדו באנגליה. עכשיו לחשוב כמה מנכ"לים של חברות, כמה מנהלי כספים של חברות, כמה סמנכ"לים, זה אלפים רבים רבים שנמצאים בעמדות מפתח במדינות שלהם, שלמדו את ההשכלה האנגלית, שוב, איזשהו חינוך של העולם בצורה האנגלית שהם רואים את זה פה. מבחינת המשקיע, שמשקיע בא להשקיע בדיור סטודנטים, הוא משקיע עם רף כניסה נמוך, כלומר סדר גודל של 300,000 שקל דירה רשומה על שמו בטאבו, תשואה סביבות ה-8% נטו, כמו שאמרתי, אחרי כל ההוצאות, 8% נטו בכיס, והתעסקות מועטה. יש בעצם מגורי סטודנטים, זה בניין שכולו מיועד לסטודנטים. יש חברת ניהול שהוא לא, זאת אומרת, הסטודנט יש לו איזושהי בעיה, הוא עובר בדרך בלובי ואומר להם, יש לי נזילה בברז. זאת אומרת, החברת ניהול יושבת בבניין עצמו, כל התיקונים הקטנים הם נמצאים שם, אתם אפילו לא מודעים לדברים האלה. זה השקעה יחסית להשקעת נדל"ן בין הכי פסיביות שיכולות להיות. כמובן, לבחור חברת ניהול, להחליף, דברים כאלה, אבל ברגע שזה רץ, זה עובד חלק, וזה רץ ככה למשך זמן רב. אז ניסיתי לתת לכם היום ככה, אפשר להבין שבעצם כל השקעה במגורי סטודנטים היא כאילו השקעה טובה, הראיתי לכם כמה זה מצוין, אבל זה ממש לא ככה, ויש הרבה מאוד מגורי סטודנטים שהייתי מאוד מתרחק מהם. צריכים לבדוק כל השקעה והשקעה בפני עצמה, אני בודק, זה התפקיד שלי בעצם, לבדוק את ההשקעות, לבדוק את העיר, את האוניברסיטה, את היזם, את הקבלן, מה הוא הולך לתת שם, את המיקומים, כמו שהתחלתי להגיד קודם, על כל נכס שאני בודק, אז גם פה לעשות את זה. זאת אומרת, יש פה המון יתרונות בהשקעות של נדל"ן, אבל כמובן לא לשכוח אף פעם שהרבה אנשים עושים פה טעויות, נכנסים להשקעות לא מתאימות, לא מבינים עד הסוף את ההשקעה, לא מבינים עד הסוף את הסיכונים שיש בהשקעות, ויש לא מעט השקעות עם סיכונים שאנשים חשבו בטעות שזו השקעה סולידית ונכנסו להשקעה, שבמקרים מסוימים גם איבדו חלק ניכר מהקרן שלהם, אז צריך באמת להיזהר, לשים לב מזה. להבין בעצם בצורה מעמיקה יותר, אנחנו משקיעים, בעצם אני ורועי משקיעים מאות שעות של מחקר, לומדים ומלווים את הלקוחות שלנו בעצם בכל התהליך שאנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו בעצם מתחילים לעזור לו מול עורך דין אנגלי, מסבירים לו על החוזה, עוזרים לו בהעברת הכספים בצורה יעילה וזולה, אימות של הזהות, עזרה במילוי דוח. שוב, אמרתי שאין תשלום מס הכנסה באנגליה, עדיין יש חובת דיווח. צריך לפתוח מספר משלם, צריך כל שנה להגיש דוח, ואחרי כמה חודשים מקבלים חזרה תשובה שנשאר לך לשלם 0 פאונד, אבל חייבים להגיש את זה. זה שזה דוח מאוד פשוט והוא דוח פטור, אז אפילו זה מייתר את הצורך ברואה חשבון מקומי. כמובן, מי שמעוניין יכול לעשות את זה גם עם רואה חשבון. אנחנו עוזרים עם בחירה של חברת ניהול, יצירת בעצם קבוצה, יש לי פרויקט שאני מאמין בו ורואה אותו טוב, אז יש לי הרבה משקיעים פה, יש לי בעצם קבוצה, ואז יש לי בעצם איזושהי קבוצת כוח, זה לא לקוח אחד מול החברת ניהול, אלא קבוצה שלמה שיכולים להגיע להישגים ולשיפורים מול החברת ניהול או מול היזם, או כל דבר כזה. עזרה, כמובן, אנחנו עוזרים גם כן בצורה עתידית למחירה של הנכס, אני בעצם מלווה את הלקוחות לא עד החתימת חוזה ואז נעלם, אלא יש לי חוזה איתו סטנדרטי, החוזה הסטנדרטי עומד על 3 שנים מקבלת המפתח, אני ביחד עם הלקוח.